ערב טוב לכל הצופים, אלה שלא מבינים רוסית. כמו שאני הבטחתי, אני אעשה שידור בעברית. בוא נמתין אם מישהו מאלה שמבינים רק עברית יגיעו לשידור הזה. בינתיים מגיעים אלה שלא מבינים גם עברית. טוב, בסופו של דבר יראו את זה בהקלטה בפייסבוק אחרי שאני אסיים את זה. המטרה של השידור הזה זה תכלס לעשות סיכום של היומיים של תחרות. בינתיים עוד פעם אני רואה מצטרפים אלה שמבינים רוסית. שלום לכולכם, שלום יולה. בואו נעשה קצת סיכום מה שקרה מיום הראשון, כי אני לא עשיתי שידורים בעברית, זה שידור ראשון. נכון לאתמול למשל בערב, כמות הקבוצות שהיו עם דגים הוא היה הרבה יותר גדול ממה שהיה שנה שעברה. היו 9 קבוצות עם דגים לעומת 6 קבוצות. שיש, כן, בשנה שעברה. ההבדל הוא היה בגודל ומשקל. זה אומר שבעצם אותם 6 קבוצות בשנה שעברה ביום ראשון תפסו כמעט 100 קילו, לא, סליחה, 100, הם תפסו 67 קילו, ואתמול תפסו רק בקושי 40. שזה בעצם אומר שגם דג הקרפיון עצמו הוא טיפה יותר קטן ממה שהיה שנה שעברה, אבל ציפינו לזה, כי מנחם לב, תודה לו, שהוא תמיד עוזר לנו בכל דבר מה שקשור לדייק, והוא דייג מקצועי והוא יודע כנרת כמו לא יודע מי, והוא אמר לנו שיש המון המון דגים קטנים. הייתה השרצה מאוד רצינית שנה שעברה, וקרפיונים קטנים הם בשפע. כמובן זה טוב, כי זה אומר ששנה הבאה, עוד שנתיים, יהיה לנו מה לתפוס, יהיו קרפיונים של 2 קילו ומעלה, וזה טוב. הבדל גם היה במזג האוויר. שנה שעברה התחלנו בסערה, סיימנו בסערה. בסופו של דבר 5 ימים היה ממש סוער, היה גשום, היו רוחות חזקות, מזרחיות, תנאים היו מאוד קשים, אבל זה נתן הרבה תפיסות. אנחנו יודעים שברגע שיש שקט בכנרת, שאין רוחות, אז כמה הם דגים כמעט, כי דגים עוזבים את החוף, הם מתרחקים ואי אפשר לתפוס אותם. יש תפיסות שם ופה, אבל עוד פעם זה רק משהו יוצא דופן. ויומיים האחרונים המזג אוויר היה מצוין מבחינת להשתזף בשמש ולנוח, וגם הטמפרטורה של מים די גבוהה, 16 מעלות, אבל מבחינת הדייג זה לא ממש טוב. הבטיחו לנו היום רוחות קצת, היה משהו בערב, אבל דמר נגמר. אבל זה הקטע, שהמזג האוויר הזה ניצלו כל הקבוצות שישבו בחוף המערבי, כי שם נכון לעכשיו כל הקבוצות עם דגים. אני ואלכס השופט הראשי החלטנו היום לעשות סיור בחלק מהקבוצות. אני תמיד משתדל לעשות את זה, לבקר אצל כולם. לא תמיד יוצא לי, לפעמים יש מעט שופטים ואז אני צריך גם להצטרף לצוות של שופטים ולעזור כשופט, וזה אומר שזה מגביל אותי מאוד בקטע של לעבוד כעיתונאי ולעשות רק קטע שקשור לצילומים ורעיונות. אבל השנה יש לנו פתאום, זה פשוט כזה מזל, שבימים האחרונים לפני התחרות התברר שיש לנו עוד שופטים שמוכנים לעזור לנו.
ועכשיו יש לנו בסביבות 14 אנשים במחנה של השופטים, וזה נתן לנו אפשרות לבנות 4 קבוצות של 2 שופטים בקבוצה, וזה ממש טוב, כי כשיש 100 שופטים זה אומר שיש חלק מהשופטים שחייב להגיע לכמה חופים שהם רחוקים אחד מהשני, גם מרחקים בתוך החוף, בדרך כלל זה משהו רציני, זה יכול להיות עוד 3-4 קילומטר ברגל עם הציוד די כבד, כי החצובה שאנחנו סוחבים איתנו היא די כבדה, חוץ מזה גם משקל אוזניים, משהו מאוד כבד, אז בקיצור זה לא סיפור נעים להסתובב. אז עכשיו יש 4 צוותים שהם הולכים, אחד הולך לצפון, לצילון גולן דוגי דוגה, אחד הולך לקטע שלה איפה שאנחנו הולכים, בחלוקים למון קורסי, עוד צוות הולך לסוסיתא, ועוד צוות הולך לעין גב, לא, צוות אחד הולך לגופה, ועוד צוות הולך לסוסיתא. אז אני עם אלכס היום נסענו לחוף המערבי, ביקרנו ב4 קבוצות שהיו שם. כמובן מה שהיה מעניין אותי ביותר לבקר אצל קבוצה מרוסיה, קבוצה של נבחרת רוסיה, אלופים, אלופי העולם. קצת זה נעצר השידור, כי ברגע שמגיעים אס-אמסים או הודעות בוואטסאפ, הפייסבוק עוצר את השידורים. אז צריך לסגור את ההודעה ואז להמשיך בשידור. אז התחלתי לספר שמה שהיה מעניין אותי ביותר זה לבקר אצל קבוצה הרוסית של ארטיום קולסניקוב, ולדבר איתו כמובן, כי הוא היה בארץ כבר הרבה פעמים, אבל בתחרות הוא משתתף פעם ראשונה אצלנו. מעניין לשמוע את הדעות שלו, איך זה נראה לו, כי לבן אדם שמשתתף במאות תחרויות, והוא אלוף בהרבה תחרויות גם ברוסיה, וכמובן רוסיה הייתה אלופת העולם ב-2016. ביליתי אצלו מעל שעה, דיברנו על הרבה דברים, והוא בעיקר דיבר על אפשרויות קידום הדייג הספורטיבי פה בישראל, על קידום תיירות של דייג, אפשר להגיד את זה. נתן לנו הרבה רעיונות מעניינות, אנחנו עכשיו אמורים לאבד את זה ולחשוב. ואם נצליח לעשות כל מה שהוא נתן לנו כרעיון, אז באמת אנחנו נצליח לעשות משהו מאוד מעניין בארץ. כמובן, קטע של אליפות העולם, כאילו לקבל אליפות העולם בישראל, זה אחת מהמטרות הגדולות שלנו. לצערי זה לא כל כך תלוי בנו, כי אנחנו כמועדון הדייק שעובד על התנדבות בלבד, פשוט לא נוכל לסחוב את זה. זה כבד מדי בשבילנו, כי זה פה צריך לערב גם עיריית הטבריה, גם רשות כנרת, גם איגוד ערי כנרת וכו' וכו' וכו'. זה מאוד קשה, אבל עוד פעם, אם נצליח לעשות את זה, זה יהיה משהו מעניין, זה ייתן עוד שהוא פוש לתיירות, היכרות עם ישראל, זה שמדינה שלנו זה לא רק מלחמות, יש פה גם דברים מאוד מעניינים. בקיצור, היה מעניין, דיברנו איתו, אחר כך הלכנו לקבוצות אחרות, דיברנו איתם וחזרנו חזרה, ואז השופטים יצאו עוד פעם לשקילות, חזרו. אני כמובן כל הזמן עובד בעיבוד תמונות, מקבל אלפי תמונות מכל השופטים שצריך לשמור אותם, לעשות להם כל מיני פעולות, ואז לעלות לפייסבוק, לעלות לפורום. גם סרטים, יש פשוט טונות של הסרטונים שמצלמים השופטים שלנו מהתחרות. אני לצערי לא יכול לעלות את הסרטים האלה לא לפייסבוק, לא לשום מקום, כי זה טראפיק. זה בעצם בעיה שאנחנו הרי פה אין פה וי-פיי, אנחנו יושבים
עם הטלפונים, ובעצם אנחנו עובדים רק על דאטה טלפונית, אז יש בעיה גם במהירויות, להעלות את הג'יגות של הוידאו, ואני פשוט לא זוכר מה ההגבלה שלי. לדעתי, יש לי משהו כמו 25 ג'יגה בטראפיק, אבל אם אני אתחיל לעלות סרטים, זה ייגמר פשוט תוך יום אחד. אז מה שאני החלטתי הוא, כל מה שיש לי כשהוא קשור לסרטים, אני אעלה כבר, אני קורא את זה ליוטיוב, וזה יהיה אחרי התחרות, לא עכשיו. אז תחכו, תראו גם את הרעיון שלי עם ארטיום והמון דברים אחרים, פתיחת התחרות. סליחה עוד פעם, הפסקה, ואימא שלי כותבת לי פשוט כל מיני דברים בוואטסאפ, וזה מפסיק את השידור. חוץ מהתוצאות, לגבי התוצאות, אז יש לנו היום כבר ביג פיש. דג גדול שתפסה קבוצת אסה, סליחה עוד פעם, בחוף המערבי, דג ששוקל 12 קילו 700 גרם, עוד שנייה אני אראה לכם אם אתם לא ראיתם עדיין זה בפייסבוק. אתם רואים דג מאוד יפה. גם החבר'ה יפים. אז אני לא יודע אם מישהו ישבור את השיא של דג הגדול עד סוף התחרות, כי היו שנים שדג הכי גדול היה בגודל של 6 קילו או 7 קילו. עכשיו זה כבר בהתחלה, יש לנו לאן להגיע לאחרים. 12 קילו זה משהו מאוד רציני בשבילנו. ואני מקווה שאם קצת המזג אוויר קצת ישתנה, וכמו שהבטיחו שאולי יהיה גשם קצת, אז זה יעזור בהרבה לקבוצות. כמו שאמר לנו מנחם לב, שהכיוון הרוחות ישתנה כל יום, וכמו שאמר, אז יהיה פשוט לכל קבוצה, לכל חוף, לא משנה איפה הם יושבים, יהיה להם חלק של זמן שהם חייבים לנצל את הרוחות האלה לטובתם, ולהוציא את כמה שיותר דגים בזמן שיש את הרוח. אם אני כבר מדבר בעברית, ואחר כך חבר'ה שלא מבינים רוסית יראו את זה, אני רוצה להגיד תודות, המון תודות לאנשים שעוזרים לנו ולארגונים שעוזרים לנו להעביר את התחרויות. כמובן זה מנהלת הכנרת, רשות הכנרת ואיגוד ערי הכנרת, שהם מחזיקים את החופים, והם נותנים לנו אפשרות לעשות את התחרות בחופים של מנהלת הכנרת. אנחנו מקבלים תנאים מצוינים לשופטים בחופים. פה בלבנון יש לנו שני בניינים שאנחנו קיבלנו, יש לנו חשמל, יש לנו כל מה שאנחנו צריכים. כל דבר שאנחנו מבקשים מהם, מקבלים. צריכים לפתוח איזשהו שער שהוא סגור, בבקשה. צריכים לעזור לחבר'ה להעביר ציוד למקום שקשה להגיע לשם, אז אין שום בעיה, נותנים טנדר ועוזרים לנו. אז חבר'ה נהדרים, הכנרת, ובעצם אפשר להגיד, אני זוכר את החופים מ-2002 אולי, שהתחלתי לנסוע לכנרת, ואני רואה את ההבדל עצום, כמה הכל השתנה. השתנה לטובה, כוונה, כן? הם השקיעו המון כסף בשיפוצים, תיקונים, שירותים חדשים, חניות חדשות, לא, ממש פחי זבל בכל מקום שלא היה אף פעם, ולא סתם פחי זבל, מנקים אותם כל הזמן. זאת אומרת שכנרת עכשיו נקייה, תודה להם, כמובן תודה רבה לקיבוץ עין גב, שיעזרו לנו בקטע של פריצת הקבוצות באזור שלהם ששייך לעין גב, לחוף סוסיתא למשל, ונותנים לנו האולם לאירועים שאנחנו עושים שם פתיחת התחרות, ונותנים את האולם האחר לסגירת התחרות השנה, אבל עדיין, כאילו, תודה רבה שנותנים לנו את זה. כמובן לתקשורת NGF, שהם עוזרים לנו לפרסם את התחרות בארץ, הם יוצאים קשר עם עיתונים, שומעים עם הרדיו, שולחים את
הודעה לתחרות, ואז אנחנו מקדמים את העסק של הדייק ספורטיבי בארץ, מקדמים אותו לפחות במוחות של האנשים שמבינים על מה מדובר. הקטע מציק היום, התקשר אליי מישהו מרדיו, הוא מאוד התלהב, הוא משהו פעם ראשונה בכלל שמע על כזה דבר, זה היה לו ממש קטע מעניין ומוזר, דייק ספורטיבי כזה דבר. ואני אמרתי לעצמי, אנדרי, אנחנו כבר 15 שנה מופיעים בכל מיני תוכניות ובערוצים, ובערוץ 2, ובערוץ 10, ובערוץ 11, ובערוץ 12, ובערוץ 5, איפה לא היינו? לא מדבר על רדיו, לא מדבר על כמויות הכתבות בעיתונים שיש, ועדיין יש אנשים שלא יודעים שיש פה דייק ספורטיבי בכלל. אז כנראה שצריכים לעבוד עוד יותר קשה בקטע הזה, ועוד להוסיף, לא יודע, משהו שכמה שיותר אנשים ידעו על זה, אולי זה יעזור לנו, אולי מישהו ירצה לעזור לארגון ולקדם את הדייק ספורטיבי בישראל. מחר אני אעשה סיבוב בחוף שלנו, בחלוקים לנון קורסים, אני אעשה רעיונות ברוסית, סליחה, עם אלה שמדברים רוסית, למשל קבוצה מאוקראינה, ברור שהיא לא מדברת עברית, ולעשות זה בתרגום אני לא יכול. מה שאני מבטיח זה שאחרי התחרות, כל הסרטונים האלה, שכרגע הם בשידור חי, אני מוריד אותם, אני עושה כתוביות, ואני אעלה אותם ליוטיוב. אז אתם תוכלו לפחות להבין על מה מדובר, על כתוביות. זהו, סיימנו את היום. תודה רבה לכם, מי שראה את השידור. מי שלא ראה אותו, יראה אותו כהקלטה. גם תודה לכם שאתם רואים. תעשו לייקים, כמו שאומרים. יש לנו ערוץ ביוטיוב של המועדון הישראלי, שאנחנו מעלים לשם כל מיני סרטים. למשל, יש שם עכשיו סרטון על הגביע מועדון בדייק ספורטיבי שאנחנו העברנו לפני חודש, ועשיתי את זה עם כתוביות. איפה שמדברים ברוסית אני עשיתי כתוביות בעברית, ולהפך, שבעצם דובר בכל שפה יוכל להבין על מה מדובר. זה מה שאני אנסה לעשות בהמשך. עכשיו גם שמעתי שמבקשים ממני שאני אעשה אותו דבר באנגלית, אבל זה, לא יודע, זה כבר יותר מדי מסובך לעשות כתוביות בשתי שורות בשתי שפות, יכול להפריע, ואיך לעשות את זה שאפשר לבחור, אני עוד לא הבנתי, אני צריך ללמוד את זה. אז תודה רבה לכם, לילה טוב לכולכם, נתראה מחר. אני מחר עוד פעם מבטיח שאני בערב אנסה לעשות שידור בעברית, גם בסביבות 10:30 בלילה. תודה לכם ולילה טוב.